שלום חסידה, שלום ציפור. איזה מין ציפורת? חסידה. חסידה. בואי נראה איזה מקור יש לך. לא, את סתם עובדת עליי. אין לך בכלל מקור ארוך כמו לחסידות. חסידה קצרת מקור. מעניין מאוד. סוג של חסידה. חסידה עם רגל אחת? לא ראיתי בחיים שלי חסידות כאלה. איזה שטויות היא מדברת. חסידה. מה נעשה היום? אוף, נמאס לי מהכלומים שלך. אז אני הולך לחפש לי מי שיכול לעשות איתי משהו. אוי, מה זה? מה זה? איזה פחד, זה זז. אוי, אני חושב שאני יודע. זה הצמח הטורף של דולב. אני לא אתקרב, אני לא אתקרב. אוי, זה מתקרב אליי. אוי, זה מתקרב אליי. השארנו מזכרת כלשהי מהפרח הטורף. והציפור תציל אותו? עליי להציל, עליי להציל את הקיפוד. עליי לצאת למשימת ההצלה. איך תסיים? אוי, הוא מת לגמרי, לכי להציל אותו קצת. תתגרי עליו אולי. תראה, היא עשתה בכנפיים קצת, זה בטעות? התחילה לחיות, אני חושבת. יפה.